בדיוק עכשיו הצטרפתי לעונה השישית של IC ישראל, ואם להגיד את האמת, אין לי שום קבוצה או תוכנית, אבל כן יש לי מטרה אחת, שהיא להצליח לשרוד את היום הראשון מבלי למות בכלל. אז עם המטרה הזו בראשי, נכנסתי לשרת. טוב. אני אהיה איתך בקבוצה קריטור. יאללה, קורה באית, איזה יופי. האנשים שממש בלעתי. יש מלא אנשים. אוי, כן, ממש. למה אתה לוקח? עדיף שתעשי כבר סטון שמה, לא? בווילג'. טוב, עזוב. מאוחר מדי כבר. אני יכול להכין את הספיר? אני יכול להכין אותו, לא? כן. אני מת על זה. זה אשכרה מגניב. תקשיב, אם מישהו לא... אתה יכול לעשות קוואבנגה על אנשים. זה מה שאני רציתי, כאילו... אפשר גם לעשות הפוך, אם מישהו עושה לי קוואבנגה אני יכול לשים לו ככה כן, וזה עומד. ואחרי שהכנתי את הספיר, מצאתי וילג', אז החלטתי ללכת להשיג שם דברים. כאילו לא לקחו את הזה, את הברד, אז אני לא חושב שעשו לזה. זר. כן, אני לא רוצה להיות המוות הראשון. זה היה טוב. ספיר! יש בנדל. ותפוחים. אל תאכל את האפל, אתה תצטרך לגנוב. כן, אני הולך לקחת אוכל. מוזר שלא... לא קיבלתי איירון. יש פה את הגולם? זר, אל תמות. תרים קצת רף. אוקיי, פספסתי. אוקיי, אני יכול לעשות ככה בעצם. זר, הבלוק הזה. אומייגאד, זה היה מפחיד. כן, זה היה מפחיד. מאוחר מדי, כבר הרגתי את הזה. איזי איירון. בקט. וכזה, ושילד. רגע, ראיתי שם רואים פורטל למעלה? בהר? כן, אשכרה. טוב, כן. אני לא רוצה לראות לזה עכשיו, אני חייב אוכל. זומבי על תרנגולת. אני לא יודע למה אמרתי את זה. אוקיי, אתה כל כך... אני לא יודע למה אמרתי את זה. אם זה שאתה לא אומר צ'יקן ג'וגי, אתה אומר שאתה אומר... כן, זה כמו בסרט, וואו! אוי לא, אתה יצאת אנלאקי, קיבלת זומבי הורס. הולך להיות עוד זומביז. יואו, זה טק. כן, אני עולה לגובה, קאובנגה. לא עבד. איזי. אתה רואה כאן? כן. קורא לה פיזבק, היי גופי. לא מבריד מלייפסטיל. לא, נכנסתי כי היה לי משעמם. אומייגאד! איזה כזה מפחיד! רגע, אני שמעתי. זה מפחיד. וואו, כן, מזל שאני אוהב לשחק בפרקטיס הזה בבדורס שלה. כזה. רגע, אני חושב שפול קופר ארמור. דליק סאבטייטל בסופו של דבר. קורא לה מהטיפים של החכמים, אני לא מספיק טוב בשביל זה. מה זאת אומרת? זה פשוט פותר. אין לי כוח, זה מספיק חצי מהמצח, לא ביי. טוב, יש לי פול קופר, אני מטורף. כן, זה טף? לקחתי סקרינשוט. מה אתם אומרים? תראה את זה, גופי. די טוב. לא רוצה, זה מגניב יותר. אז לאחר שהעסקתי להיות לא שימושי בעליל, אבל מגניב, החלטתי שאני בונה בייס מתחת לווילג'. מה אתה עושה? אני מנסה להעביר את הווילג'רים, אבל הם לא עוברים. זה הגיימפלי הכי מחריד שראיתי בה. לא, הם לא יפלו פעם להם. סימולייטר. יש! טוב, עכשיו אני צריך לחסום את זה, ולגרום לזה שזה לא ייראה סס. אין פה בייס, כי הם יהרגו אותי. נו, פיפין, בוא תהיה איתי בטים, נו. לא עושה איתך קריט. איפה אולי תביא את המשתמש שלך? למה לא? לא עושה איתך פעם משתבטים. רגע, בעצם ה-PvP התחיל, אני בא להרוג אותך אם אתה לא איתי בטים. רגע, קריטור, למה יש לך קופר ארמור? כי זה מגניב, מה? מסאג' דלוקסי, wanna team? אני עם דלוקסי בטים, אם אתה לא רוצה להיות איתי. פיפין? אני חושב שזה נוראי. לא אכפת לו אפילו, סתם מתעלם. כן. טוב, אני אשאל את שאלים. נים. טים. בוא נראה. בטח לכולם יש טים. לא, לילים גם. כן. בוא נראה מי יכול להיות איתי בטים. בטח צ'רקס לא יהיה איתי כי הוא עושה משהו. בטח עם איזה אקטיב. טוב, אולי אני אשאל את דיגה אם יש לו טים. בסדר. זה שונה. אז קריטור, מה התוכניות שלך לעונה? כאילו, אל תיפגש איתו, שאתה מפגש, אז מה נקרא? נאו, איפה? אם להגיד את האמת, לא ציפיתי שיצליח למצוא קבוצה.
אבל אולי זה לטובה. נו, פיפין, תעשה איתי טים אז. הוא ישר הלך לדיפן. ברור שהוא הלך לדיפן. בטח כבר מישהו, בטח הוא כבר קבע לעצמו טים. לא, אוי, לא. הוא משחק. עכשיו מישהו, מי זה? זה זום. זה פיפין. לא הבא. תהרוג אותו. פיפין, אתה רוצה למות? תהרוג אותו. הוא שנא אותך. הוא לא נכון. רוצה להתחבא בטים. הוא לא רוצה להיות איתך בטים. למה קריטו רגע? הוא מת, הוא מת, הוא מת. פיפין! לא, יש פה פיפין, לא. תעזוב את פיפין. שתקתי לב! תברח מפה, תהיה שטובה. ולמרות שממש שמחתי ששקתי לב, היא צדק. כי בזמן שהרגתי את פיפין, הוא היה בקבוצה עם שחקנים אחרים. מה שאומר שאני חייב לברוח. ריטור, תגיד שתקף אותך. נכון, הוא באמת הרביץ לי. לא, לא, לא. הוא שונא אותך. אני רוצה לומר שפיפין ידע איפה הבייס שלך. כן. כולם עומדים לשנוא אותך, קריטור. וואו, עכשיו ביבי לומד לשנוא אותך. טוב, עזוב, אני בורח לבורדר, אני נמצא וילג' חדש. חכה, איפה הדרך? אוקיי. אוי, לא. יואו, אתה מת. טוב, אני עומד למות. הולי קארה. אני מזכיר. לא! כמו שגופי אמר, ממש קיבלתי קרמה. אבל אולי עדיין יש לי סיכוי לשרוד את זה. כי כן יש לי אנדר פרלים, בלוקים ואפילו מים עליי. אתם מוכנים? הסוף של לייפסטיל. אוקיי. אני צריך להיות מוכן, כי אני לא על 6. אוקיי, אני נכנס. פליז. יש! אומייגאד! הצלחתי! אומייגאד! רגע. לא, אל תהיה מטומטם. אוי ואבוי. תקשיב, מה אני ראיתי איך זה... אומייגאד, זה היה מטורף, זה היה פיק. אבל זה נראה כאילו אתה עושה קליפות בסרטון, אבל סבבה. זה היה מטורף, מה אתה מדבר? גם הרגתי מישהו, תחשוב על זה, גם הרגתי מישהו, גם בניתי... אומייגאד, אני חייב להפסיק לשחק עם המוות, זה לא חכם. שתי מים ותחטוף את הבלוק, פשוט. ואחרי שכמעט מתתי, החלטתי לעשות לוקין ולהשיג לי קצת דברים. ובזמן שהשגתי לי דברים, הייתי בשיחה עם קבוצה מסוימת. זה אני, נראה לי. ארי, אני רואה אותך, אני פה למטה. היי קריטור. היי, איפה אתם? אתם בנדר? מה אתה מסגיר אותה? כאילו ראיתי את זה כבר בצ'אט, אני בלי קשר שאלתי, כן? לא באמת היה לי תכנון להיות איתם, אבל החלטתי בכל זאת לנסות את מזלי. טוב, אני יכול להיות איתכם בטים, אני צריך טים. אין לך טים? לא. והרגת מישהו בעצם. כן, הרגתי את פיפין, אני מטורף. יש לי לב. אני 11 דמות. הוא היה בלי כלום? לא. לא? אתה בטוח. להגנתי הוא תקף אותי והוא הבחין אותי מאוד. עם הקופר ארמור, הוא הבחין אותך. יאללה, הפחדת אותי. לא, בלי ארמור. איפה אתם? אבל הוא היה בגרופ עם אנשים, זה אומר שהוא כנראה תכנן להביא עליי עוד אנשים. זה היה מפחיד. אנחנו המשכנו. טוב, איפה אתם? בוא נהיה טים. אתה צריך לעבור מבחן. אז מסתבר שאני צריך לעבור מבחן כלשהו כדי להיות איתם בקבוצה. אז קבענו מקום שניפגש והתחלתי להתקדם לכיוון שלהם. דרך אגב, נכון, הוא הייתי בסליחה, אני יכול להביא לכם מידע עליו. הוא אמר לי שהוא היה בטרייל צ'מבר, כאילו בטח ראיתם טרייל צ'מבר. הם נראות עליו עם בואו הוא וקנג'י ביחד, אם אני לא טועה. אנחנו יודעים, הרגנו... יש לו בואו. בסדר, אני יודע. זה מוריד לב, זה. לב זה לא כזה הרבה, אריאל, שיש לך 11 לבבות. הבעיה שאין לנו ווביים. אני רושם. נכנס. וואו, אין לי ספרינט, אני לא מאמין. אפל? קיבלתי פויזן. בסדר, נכון? מה הקוד לנו? מה הקוד לפה? פגעתי פשוט? מה הקוד החדר? יש לו ווב דיין. אין לנו ווביים. יואו, אחי, אני לא מאמין שאני לא איתכם, הייתי יכול לראות את זה. אני לא עם מים. סופר טייגר אויבים שלכם איתי, אני ממש מתחתן. שקט! סליחה. כן, אם אתה יכול תגיד לי קודם. אנחנו באוברולד. כן, אני יודע. לא, מינוס הוא עולה עם 300 על 200 ו... יש לי בואו. תעלה. הוא יקריט אותי. עברתי לו? אחי, רק אם היה לנו ווביים הוא היה כבר מת. יואו, אני לא מאמין שאני לא איתכם, איזה באסה. נו! חב! יש לו עוד גולדן אפל נראה לי. מה?
קורדים, Sure, קנדי, very קנדי. קורדים, אנשים נחמדים. הכל. קנדי, קורדים. רק אני חושב שג'ניסיס הוא האקסטר שלך. גם. וואו, כל פעם. יאלי, מינוס 300 על 1250. לא, איך לא הפלתי אותו? פליז תחיה. הגעת ממש פה. היער הזה נגמר, אוי, נדד. מי כאן הרגע? הנה הווידאו שלי. כן. טוב, נרץ לכיוון שלו. איפה הם, מה? יש פה מישהו. שלום! מי זה? יש פה מישהו. זה קריפטור. שלום, אפשר? טים, פרנדלי. אני יכול לעבור פה? זה שתהרגו אותי? שמע. בטח. תודה, דיגה. ביי דיגה. ביי בלודי. ביי ביי. קריטור. מת על קריטור. בלודי, אם אתה רוצה, אתה יכול להכין סדל. וגם את מה עכשיו. אוקיי. מה? אתה שומע אותי? כן? קריטור, אתה יודע שעכשיו אפשר להכין סדלים? כן. יש לך לדר? את האמת שאין לי רוצים לדר. לדר. אני יכול לקחת קצת איירון. די, נותנים לי בקשור. קח קצת איירון, אבל אין לי לדר. לא, לדר. אין לי, אבל קח איירון. אתה בטוח שאין לך לדר? אין. כן, זה אין לי בטוח לדר. שיש לך אור. אין לי לדר. תביא לי את זה. תעשה לי. אתה לא עשוי מלדר. אין לי לדר, לא. אוקיי, בא לי. אוקיי, קריטור. בוא נעקוב אחריך, בסדר? שכחתי מזה. אתה ממש היית מול. שכחתי מזה לגמרי. דיגה, אולי לא נלחם, אוקיי? בבקשה, אין לי כוח. אם תזרוק לב אני לא הורג אותך. אין לי, אי אפשר לעשות ווית'דרו. נעלם. אוקיי, אז ביי ביי קריטור. הצילו. או, תודה. מה? הוא אכל לי את הסוס. ביי. שכחתי שעשו פעלים. אופס. אני יכול לצחות עם זה, לא? לא, אני ארוג את הסוס פשוט. לא, למה יש פה אחד נפרד? איפה בוט? תברח. אין סיכוי. בדיוק הרגע פגשתי את הקבוצה של טייגר, הם עוד שנייה הרגו אותי. אחי קריטו, אתה לא מבין, היינו בטובואן על קלאוד ולא היה לנו אוכל. יש לי מלא אוכל. איזה באסה. איפה אתה? לנו לא. טוב בסדר, אני צריך ללכת בכל מקרה. יש לכם עוד גולד, יש לכם מלא גולד, לא, הייתם בנדר, יש לי מלא תפוחים. טוב הכנתי בסדר, שתי אני בכל גודל מקרה אפל, צריך אחת ללכת. אצלם. גם לא היה לנו אוכל. רגע, זה לא, כן. אין גאפים כאילו זולים יותר? אין לייט גאפס? כרגע לא. אוקיי. אריאל, אני חושב שהיינו מנצחים את זה, אבל פשוט לא היה לנו אוכל בכלל, לא היה זה לנו די אוכל. מטורף שנגמר ממש לשנייה. כאילו, אני אוכל, ממש כן. פה, אני ממש ב-0 על 1000, עוד 200 לא. אני מכין סדל אחד, יש לי סדל אחד. אני באפס על 1000 אתה הרימש. מה שכן הוא אני שיחק את ממש זה קרוב. ממש טוב. הנה, קצת יותר, הנה, יש שם מישהו. אריאל. פריטו. אריאל. וואו, אני לא. פשוט דיימונד ואתה לא. יש לי הרבה דיימונדס, אני יכול להכין. ואחרי שפגשתי את אריאל, גם יאלי הגיע. דיימונד חינם, יש לך דיימונד חינם. וואו, הכין בנדל פינק. יש לך דיימונד? יש לי ריץ'. Thank you very היי much. להרוג אותי, יואו, אתה אחי, הורג זה אותי, זה פסיכי. כואב. כמה זה מוריד? כמה זה מוריד בכלל? לא ככה, תראה, תעמוד יש לי במרחק גם של הרב בלוקים. פיר, תראה, אני אפשר עומד לעשות פה, ככה. אני עומד פה, רגע. 4 נכון? תעמוד פה, וואו. תעמוד כאן. תסתכל, ריץ', אריה, חיה? רגע, תן לי. תזוז אחורה. תעמוד פה, 4 בלוקים. תראה, השארתם פה תנורים. איפה האזור של הפייט היה? אריאל, הכלבים שלך עדיין יושבים, אני יודע. דרך אגב. אז זה היה שם, זה היה כזה... בואו, והרבצת מעכשיו, בואו אחריי, בואו אחריי, בואו אחריי, בואו אני לא אחריי, רבץ סליחה עכשיו. בואו אחריי, בואו אחריי, בואו אחריי. בואו אחריי מתוקים. רק רגע. רגע, איך מכינים להם ארמור?
יש פה ארמדילו, יש פה ארמדילו, צריך ארמדילו. כן, נו, איך מכינים להם? אני לא יודע, אבל צריך... שם, קנשי, מאחוריך. אתה רואה שם? דור, לא, דווקא לא בא לי שנייה להרוג שאני אותו הולך. שוב, אבל שוב. בשנייה שאני הולך, אחי, זה קורה? יש לו פול דיימונד, מה? עוד פעם! איפה? רגע, אולי נצא הולכים להרוג אותו, לא, הולכים להרוג אותו. לא, נעשה לו שיפט, רגע, תעשה לו שיפט, אוקיי. לא, אל תהרוג אותו, רגע, חכה, בוא נדבר. הרי, צאו מהגרופ. אתם בגרופ. שלום. אני לא. היי, קנשי. היי. היי. רגע, אני לא רוצה להרוג אותך. שלום. כן, הרגתם אותי כבר פעם ונראה אחת. לי מתת. אנחנו הרגנו אותך וכאילו הרגנו אותך. מה, אני לא ראיתי אותך, מה? לא, אתה לא. סליחה, תחזיר. קלאוד הביא לי את הלוט שלו, וזה למה יש לי לוט. כי הוא הלך. אז תביא לי את הלגינס שלך. כן, בוא נעשה סוואפ, בוא נתחלף. אפשר... אחי, שמעתי שברחתם ממנו ב-2v1, זה לא כזה... לא היה לנו אוכל. קנג'י, אפשר את האקס מדיימונד? בבקשה. אחי, אתם סתם... הנה, ככה. ואת הלגינס. לא. מה יאללה שם די. עושה? ממש יאללה, בוא לפה, יאללה. תראה לי הלגינס שם. של קנדי. וגם יש פה בוא מלא מים. לבדוק כמה זה מוריד לך. וואו. לא, אני רק רוצה לבדוק. תתרחק ממני. טוב, לא. אני אסתובב. קנג'י, אפשר את בוא האקס? נשים שירים כדי שאם אתם קופצים עליי. טיפר! כמה קטע? כמה זה הוריד? מלא. יאללה, לא מתרחק. כאילו מלא, אני עכשיו על חצי לב, כאילו. מה? היית אומר. די! אתה לא מבין מה להורגים אותך. וואו. אני לא בא להרוג אותך, די. במיין. הסקלטונים האלה, וואו! בוא לפה, אני אעשה לך ספיר לפרצוף. לא צריך ספיר. טוב, אני פשוט אלך בדרכי ואתם תעקבו אז אחריי. תגיד, עם מי אתה עוד בתים? אני רק בטים קלאוד, זה הטים אחי. לא מצאנו אף אחד, פשוט. זהו. אהה. בוא נתרחק מהבאמפ. אני הולך לשמאל. אתה לא הולך. לא, רגע, אנחנו מדברים איתך, למה אתה הולך? נו, אז בוא. וואו! תדבר איתי. No killing. בוא נעשה להרוג אותו רק עם ספיק. ספיר! לא? אתגר הספיר. יואו, אני מהיר. הופה! כל הזומבים עליו. אני לא הקמתי, כל הזומבים עליו. רגע. למה יש קאבובים? למה אני בקאבובים? למה? יש לו ווינצ'רשים, תהרגו אותו. אני מבזמן את כולם. טוב, אפשר את הווינצ'רשים פשוט? רגע, אנחנו הורגים אותו באמת? לא, אפשר פשוט את הווינצ'רשים? לא תלוי. כמו מס. תראה גם עובד מלמעלה כאילו? כן. זה המהירות. אז מה הקטע? הוא מתקיף אותי. אני בעננים, הייתי... אתה אותי! אתה הורג אותי, יאללה! אריה, קור, תנו לי להרביץ לו! רגע? הוא מת! קיבלת אותו מההר. אש! הוא מת! אני תקוע בקאבובים! אני לא יודע אם העץ חוקי כרגע, אז שיט, המים שלי. מה זה, כמו זה? הוא מת! אריה, let's go! לוט! אומייגאד, אשכרה, יואו, אני כזה מגניב! אשכרה ספיר, כאילו! let's go עם הספיר! וכאן בערך נגמר הסיפור שלי ליום הראשון של השרת. הצלחתי לשרוד מתקפות, להשיג להבות, ואפילו להשיג קבוצה. האמת שזו כנראה ההתחלה הכי טובה שאי פעם מתי בלייפסטיל. ואם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלו של לייפסטיל עונה 6, תירשמו לערוץ הזה, כי אם לא שמתם לב זה הערוץ השני שלי. ופה יעלו עוד סרטונים בסגנון אם אהבתם את זה.